לא, אנחנו הגענו ב', למדתם ב-58 ב', כבר הגעתם? יכול מי שרוצה לקנות ראשית המילים לגולל ואין הגולל יכול למחות בו. אף עוד מי שקנה הגדילה לא קנה המילים. אין במקומות שנהגים לקנות תוצר והכנסה, אין השתי הציבוריות. אין זה שייך לצד המילים. מה להגיד לנו? כל כיבוד וכיבוד זה לא בפני עצמו. כל כיבוד וכיבוד זה לא בפני עצמו. לכן אומר, אפשר למכור כל דבר בפני עצמו. מי שקנה כיבוד אחד לא יכול לדרוש את הכיבוד השני גם בפני עצמו. ישנה ברורה. הגולל ספר תורה ילמידי נגד התפר כדי שיקרא יקרא התפר. אם זה נמתח, כיוון שזה נמתח, אז זה יכול להיקרא. אז מגולגלים עד איפה שהתפר נמצא, שזה יהיה באמצע. בין שני העמודים זה מה שהוא יהיה. דלת, הגולל ספר תורה גולל מבחוץ. זה הכוונה ככה, אם אדם לבד מגולל, בדרך כלל איך אנחנו מגוללים שני אנשים. אחד תופס ומגולל, והשני מחזיק את זה, פותח לפניו את הקלף. זה יושב, זה יושב וזה מגלגל. הגולל הוא מגלגל. יש שתי צורות של גדילה, יש כאלה שמעמידים את הספר וככה מסובבים, בדרך כלל זה לא ככה עושים. אבל אפשר כך גם לעשות. הוא מרים, נכון? הוא מרים. לא, לא, אני מדבר כשאתה צריך לעבור ממקום למקום. אתה קראת ראש חודש, עכשיו אתה רוצה להגיע לראש חודש, קראת ראש חודש ואתה רוצה עכשיו להגיע לפרשת השבוע, מה אתה עושה? יש להם ספר אחד. יש ספר אחד. ואז הוא מגלגל את הספר. אז מגלגל, הוא אומר, תגלגל ככה, אתה עומד פה, ותגלגל את זה ככה אם אתה לבד. כי אם אתה מגלגל ככה, אז זה יכול לעוף לך למטה ולפעול. אבל בדרך כלל אנחנו גוללים את זה שני אנשים. שני אנשים, אחד תופס את הספר ואחד מגלה. אז זה הכוונה מגלגל, מגלגל למקום מסוים. מקום למקום. קשר, היום אנחנו לא עושים קשר, היום יש לנו, אני לא יודע איך קוראים לזה, שיניים כאלה שתופסות, מסובבים, וזה, איך קוראים לזה, שכחתי את השם של זה. שיני ברזל קטנות שתופסות את הבת. שלא יפתח. או אבזמים. מה ש... כאשר הספר סגור, רק תופסים אותו, וזה יותר נכון? הוא סוגר אותו, נכון? קושרים את הספר, פעם היו קושרים עם אבנט, חגורת בד, וקושרים. זה בעיה הלכתית, כיוון שאם ההפסק של הקשירה הוא ארוך מדי, אתה קושר נגיד היום ואתה תפתח את זה רק בחג, זה כבר בעיה הלכתית של קשר של הרבה זמן. מה עשו בגרמניה? בגרמניה היו מסובבים ומכניסים את הכריכה בתוך ה... היום יש לך או ברזל שתופס ככה, או הוא בא בספרדי, אשכנזי? לא, אשכנזים, ספרדים לא צריכים את זה. לא? אין להם, הם סוגרים את הקטע. כן, סוגרים ככה ויש משהו כזה. זה כלום, זה מבחוץ. אני מדבר על הספר עצמו. על הספר עצמו. אנחנו קושרים לספר עצמו. אני לא ראיתי אף פעם. מה? בתוך ה... לא יודע שראית, קושרים ואחר כך סוגרים את המיל. נכון. בתוך הארון. לא בתוך הארון. קודם קושרים את ה... ככה? סוגרים.
קושרים עם... זה לא ברזל, נכון? לא ברזל. אה, פלסטיק. לא, זה בד. כן, משהו גם פלסטיק בסוף. זה לא רק כזה שאתה תופס. זה לא בר, זה לא בר, זה לא חדש. זה היום עושים. כמו ש... הדבק כזה. זה לא דבק, זה במקום דבק. זה תופס. או ברזלים של אחד נפלט בתור שני כך. כן, ראיתי את זה. אז גרם בבחוץ. אז זה מה שהוא אומר, זה נקרא עכשיו. יוסף, תקרא ד' לא, נקרא. משנה ברורה? לא. משנה ברורה אין, השולחן ארוך יש לנו ד'. דף? דף, למה? פירוש? פה? לא. לא משנה ברורה, שולחן ארוך. הגולל ספר תורה, כאן? כן. הגולל ספר תורה, גולל בחוס וכשהו מעתקו, מעתקו מבפנים. ובפילוש כשהספר עומד לפניו, יהיה הכתב נגד פניו. והלכיל לגלול מבחוץ. תופס אותו ככה, פה חלק אחד ופה חלק שני, שזה לא ייפול, כי הגוף שלו עוצר זה שלא ייפול. אבל אם הוא יפתח פה, ופה זה פתוח, זה יכול ליפול, להתגלגל וליפול. באחר שלמר, הגלילה יעדק סוף עמית פחד, מבני שיעבור... לעשות את הקשר, את הקשר לא אחרוני, אלא את הקשר לפנים, שכשאתה פותח את הספר, מיד אתה פותח את תופס את הקשר. בו נמצא באי דוק בבני מלא יצטרף יעבך הספר תורה. בנימה בכל זה נראה כשהספר כל הגלילה, אבל עכשיו הנוהגים שהאחד מגיע ואחד בולל הכתף יהיה נגד המגביע. וכן נוהגים כי הוא עיקר הגולל ואף חז הספר תורה. מוטף תגולל... לא. עכשיו משנה ברורה. משנה ברורה זאת אומרת שכשאדם סוגר את הספר, אם זה על השולחן סוגר, הוא צריך לסגור את השני, ואחר כך את הקשר, לשים קשר, את הקשר צריך להיות על הכתב. למה הקשר צריך להיות על הכתב? בצד של הכתב ולא ככה בספר, כי שמים את הספר על השולחן, אתה פותח, אחרת אם תקשור מאחורנית, אתה צריך להפוך את הספר, וזה לא קבוע לספר. לא. צד עוד בוא תקרא קצת את תזיין, שתבוע תזיין, זה דלת גדול, כן. תזיין, תזיין, פירוש של הספר, ראינו דלו נטען לפרש מה שאמרו בלב מבחוץ, וכשהוא אוחס בעמוד, בעמודי הספר תורה, להראות הכתב, מקצור, אתם יודעים, פעם אחת אנחנו עושים ככה בשמחת תורה, מראים את הספרדים עושים ככה. איך הספרדים עושים? פותחים את הספר, והופך את הספר, הוא מראה ככה לשיעור לציבור. אבל הספר האשכנזי לא הופך את הגלילה ככה, אלא הוא מחזיק את הקלף בצורה כזאת שהכתב מול הפנים וככה הוא מסתובב. זה מה שהוא מסביר, אנחנו אשכנזים... זה שהפוך ככה. זה הספרדים פותחים, הוא פותח את הספר ככה, וכך מראה. וכל אדם יכול לראות. לא ככה, זה היה ככה. באשכנזים ככה. אבל עם אשכנזים ככה, זה מה שהוא מראה משנה ברורה. איך הכי טוב? כל אחד ואחד, כפי השספר שלו. הייתי בקשר לבוא יותר בקול, כי המחשב, כי במכשיר נקלט לא טוב. אני שמעתי את השיעורים. כדאי תבוא בקול רם, תקראו בקול רם חזק, כדי שזה יתעלה טוב. היינו דלא ניתן לפרש
בזיין. כשהוא אחרי זה עמודי הספר תורה להראות, הכתב לעם, יצמצם לאורזה באופן שיהיה אחורי הנגדו. וממילא, שירצה לעשות בגלילה, גם כן תהיה הגלילה, רק באחורי הספר. כן, הכתב נגד פניו. ועל כן כמה שמלן. ועל כן כמה שמלן. ללא כן. ולא כן הוא, ואף שמצווה להראות הכתב לעם כדאית במסכת סופרים, אפילו אך צריך להיות הכתב נגד פניו של האוכס הספר תורה, כן בעת הגבהה וכן בעת הגלילה, וכיוון שהוא עוסק בספר תורה, כבוד התורה הוא להיות הכתב נגד פניו, ומה שאמרו בולל מבחוץ, היינו בהתחילה הגלילה יהיה מבחוץ, כאשר נבעה בסעיף קטן שאחר זה. יוזן? כן. יתחיל לגלול. יתחיל לגלול פירוש תחילת הנחת המטפחת על הספר תורה לגוללה יהיה מבחוץ, ואין במחצית השקל שמצטר... הכל מדובר שבעל ההגבר עושה גם בגלילה לבד. הוא עושה הכל לבד. אנחנו עושים שני אנשים. אנחנו עושים הגבהה, ובא גולל, וביחד אנחנו סוגרים את זה. אבל כנראה בזמנו היו עושים את זה לשולחן. אם אחד עושה, הוא מוכרח להשיג את זה לשולחן. אז זה מה שהוא אומר כאן. אז הוא הגביא את הספר, ואחר כך הגזיר אותה לשולחן. כנראה לגלגל את זה, כן. ועל כן חשיב את זה. זה הכל. שתחיל הגלילה מצד פנים, יש לחוץ חס ושלום, שתיפול לספר תורה לצד החוץ. מה שאין כן, שמתחיל מבחוץ, אי אפשר תיפול ליד החוץ, כיוון שהוא מחזיק את זה לפניו. אבל לפי מנהגינו, שאחד מגביע והשני גולל, לקה למחש כל כך שתיפול. כיוון שבעל הגלילה עומד לפני ספר תורה, אי אפשר שתיפול מהרה ולהרגיש, אפשר להתרצה, יוכל לגלילה מצד פנים, לכן מנהגינו שמקפידים בזה. אני לא יודע מה הוא מתכוון. אני הבנתי, כמו שאני הסברתי לכם, שהוא מגולל ממקום למקום. אז צריך לזהר, להתחיל מזה. כאן איך שאנחנו גוללים, מה שייך, זה רק אם אדם שם את זה על השולחן וגולל את זה בעצמו. אבל אם הוא מגולל את הידיים, אז זה שני הידיים הולכים, אין כאן בפנים ואין פה בחוץ. זה לא הבנתי את המשתבוע, מה שהוא מתכוון. אז אני מבין מה שהוא אומר, שבסוף סוף אם שניים עושים, אז לא יכול ליפול. כי זה שגולל עומד מאחורי הספר, ואחד יושב עם הספר, השני עומד מאחורי הספר, אז זה לא ייפול. אני הבנתי שפה בגלילה שממקום למקום. אבל לבד צריך להישאר, אולי ליפול. אם הוא גולל לבד והוא שם את זה לשולחן, אז מוכרח להתקח לסביר את זה, או שכשאנחנו גוללים ממקום למקום, כמו שהתחלתי לדבר לכם קודם. אדם רוצה לגולל את הספר תורה במקום למקום, הוא לבדו, אז הוא חייב קודם להתחיל את הצד החיצוני, לתפוס בצד החיצוני לגלל ולא בצד הפנימי. כי אם צד הפנימי לבד, הוא מחזיק אותו הצד החיצוני, הוא משוחרר, הוא יכול להתגלגל וליפול חלילה. י"ח, בוא נראה מה הוא מתכוון פה. צבי, מה הוא רוצה כאן? י"ח? כן, שאתה בורא י"ח. ונראה קודם מה יראה. שהכתב יהיה נגד פניו. מה הכוונה? נגד פני גולל, כוונתם? האם נגד
בני הבורר, כוונתם היחד האחד. לא ששניים עושים את זה כמו בימים. מקביל ואחד בורר. שצריך להיות הכתב נגד בני הבורר דווקא. מה אתם עשו בה אז? עשו בה אז, אז, ואחורי הכתב, לצד האחז, הספר תורה, וזה כתב, דלא קיינו. בזמנם היה המנהג שאחד עושה הגבהה גם המילה וגם המילה וכן מילה איש מאז שכתב היה נגד פני הגולל שכתב היה נגד פני הגולל אבל באמת אחד מגביר ואחד גולל יהיה הכתב נגד המגביר כי הוא עיקרו של הגלילה שהוא אוחז הספר תורה בידו. עיקר הגולל. עיקר הגולל, משמע שהגבהה היא יותר מצווה מגבילה. ועל כן מי שנותנים לו ספר תורה להגביה ולגלל, ואי אפשר לא לעשות שתיהם, יגביה וניתן לאחר לגלל. אבל אם כיבדו אותו לשתת המעיל ולגלול הגלילה עדיפה דהיא עיקר המצווה ניתן לאחר להושיט היום לא עשו מזה מנהג בפני עצמו להושיט את המעיל לא עושים מזה היום מנהג בפני עצמו בזמנם היה כנראה מנהג כזה לעשות את המעיל לשתת המעיל גם כיבוד בפני עצמו היום לא עושים מזה היום זה שעושה את הגלילה לוקח את זה, או שמשיטים לו את זה, פשוט רק כעזרה טכנית, אבל לא בתור כבוד. אז כאן מה שהוא אומר... אז היה גולל והיה עוד אחד שמגביש את המעיל? מה? היה אחד שגולל והיה עוד... היה מגביה גולל ומושיט את המעיל. המגביה ספר תורה באופן שהצד הנפתח יהיה כלפי פניו. הוא רוצה לומר, גם כשלוקחים את הספר, לוקחים את הספר לארון, או שמוצאים מארון, להביא מה? שימו למה שכתוב ב-16, אני קורא גם מה שכתוב ב-16. כמו כן, בעת שמוליכים את ספר התורה להביא מה, או לארון הקודש, יהיה הצד הנפתח כלפי המוליך. אמנם מנהג העולם לכל ספר התורה באופן שהצד הנפתח הוא כלפי הציבור. לא כמר חזוניש. למה? כשם שספר תורה מונח בארון שפניו כלפי הציבור, כך כצריך שיהיה ביתם לציבור. עושים ביתם הדבר שהרת הספר התורה נמשכת לציבור מצד עומד להיפתח. לכן ראוי שדווקא צד זה פונה כלפי הציבור. האמת היא ככה, ברגע שחזוניש אומר ככה, האחרים אומרים כך, אז מה שתעשה זה טוב. בדרך כלל, רגע, איך אני לוקח את הספר? אני לקחתי את הספר גם החזוניש תמיד. אתה אומר את הספר, נותנים לך את הספר, איך אתה לוקח את הספר? שהפנים של הספר הוא אליך. והוא אומר לו, עדיף לפתוח את... אבל האמת היא שזה סגור, אז מה זה יעזור? הוא אומר, להעיר את הערת הספר התורה לציבור, אבל אם הספר סגור זה לא מעיר לציבור. אני מבין יותר טוב את החזון איש. היי, צדוק, היי. אותיו שתגלה למטפחת שרים בספר תורה ולא לנסות תורה. בשולחן ערוך? כן. אותיו, מופתע. תגלה למטפחת שרים בספר תורה ולא לגלות ספר תורה. יש לך במטפחת. לא לגלו לספר תורה כשכורחו למטפחת. לא, טוב, זה גם לא פרקטי, אני לא יודע מה שהוא אומר כאן. לא לסובב את הספר בתוך אלא הכריכה מסביב לספר, לא הספר בתוך הכריכה, זה פשיט אני, גם לא נוח לעשות את זה. אומר גם בצד, לגבי תפילין, צריך לחוץ את התפילין ביד ואת הרצועה עליו, ולא לחוץ את הרצועה ולגדול את התפילין בתוכו, גם זה לא פרקטי. לא פרקטי. לא יחוץ במפה בידו לגדול ספר תורה, סביבה זה לא כבוד לתורה, טוב, זה גם לא פרקטי. יוסף. הגולל ספר תורה בתוך עתיק
שטועם אין המפתיע מתחיל עד שיתפלל. אנחנו לא עושים גאווה, משלב הוראה. לא, תקרא משלב הוראה כפלא. בתור עתיק, שאינו מוצא מעתיק ולא מבפנים טועה של את זה, אנחנו נקרא, אבל הספרדים ככה עושים, מה אני אעשה? קטל? כן, משנה בוראה, כפה לב. לתוך עתיק פלוש שהם מוציאו... עתיק, וגולל אותם בפנים. אני לא מבין מה שהוא אומר. ראיתם את הספרדים? הם לא מוצאים את זה, הם גוללים את זה בפנים, בתוך ה... לא יודע, כאן אין שום הערה, אז אני לא מבין למה. טוב, זין. יוסף פעם. אין המפתיע למעלה, אין המפתיע מתחיל. זין. אין המפתיע מתחיל עד שיגמרו לגלות הספר תורה כדי שלא יהיה הגולל טעות, טעות. ויוכל לשמוע הפטרה. טעות, ויוכל לשמוע הפטרה. צריך לחכות עד שגומרים לגלות ספר תורה ואז מתחילים את ההפטרה. מתחיל, משנה ברורה? כן. מתחיל אפילו לומר... אמר ברכת ההפטרה. ברכת ההפטרה הבאה בשני... חמישי שורי רצון. יהי רצון. אחר הקריאה אין צריך להמתין עד הגולל. דהיינו אלה מן לגלול הספר תורה עיין. דהיינו אלה מן ה... לפי מנה... שכתב המנה גם תהיל. שכתב והמנה להמתין עד אצלם גמר גר מילת הספר לבת אף שלא... כבוד עדיין. הוא אומר שרק מספיק לגלול ולא צריך רק אותה ששמים. אנחנו לא... אומר מירה שלא משהו כך וכך נוהגים. אנחנו נוהגים לחכות עד ששם גם את המיל על הספר, עד ששם גם את המיל על הספר, אז אנחנו מתחילים את ההפטרה. חזוני מעניין מה שהוא אומר כאן, שאם שכחו להגיד יהי רצון עד אחרי הגבילה, הוא רואה חזוני איש לא להגיד יותר. מעניין מה שהוא אומר כאן בשם החזוני איש ב-18. הנה הגדובה בסדר הרבה מאוד. כי רק ששכחו לומר יהי רצון עד אחר הגלילה, הוא רואה חזון איש, שישו אוכל לומרות. בואו. ביום שבוש הפרו. כן, בשפנה. ביום שיש בו שני ספרי תורה. לא יפתחו השנייה ולא יסירו המפה. לא נפתר אותך. עד שיגלנו הראשון, אגב. ואין מסלקים. ואין מסלקים הראשונה עד שכבר... קודם שמים את השנייה ואחר כך הוא מסלקים. השנייה על השולחן. שלא יסירו דעתם מן המצוות. ומוצאים שני הספרים כאחד. תופסים השנייה עד אחר השנייה. עד אחר שקראו בראשונה. בראשונה. מחזיקים ביד את ה... אמרנו, יש מקומות שיש יש כיסא מיוחד בספר התורה. היו התנגדו לזה, אנחנו... יש התנגדות. אבל אני ראיתי מקומות וכאן יש מחלוקת. המחתי יצחק מביא כאן, תכף נראה את זה. אם להחזיק את הספר... שבוע לשבת ולהחזיק, כן. אמרו שפיינשטיין אומר שצריך לשבת ולהחזיק. יש מקומות שבבימה של הספר תורה יש מקום מיוחד, שני חורים, ותוקעים את הספר תורה בתוך החורים שם, וזה עובד. אז זה מקום מיוחד להעמיד את זה שם. אז אחרים אומרים, זה כבוד, זה בסדר, זה מסודר, זה מקום מסודר, מכובד. זה לא סתם שאתם רואים, זה גם עם גדר, שזה לא ייפול. זה מקום מיוחד, מסודר. אנחנו נראה את הבצד אחר כך, קודם נראה את המשנה ברורה. חבדלת, מי קורא את המשנה ברורה? לא יפתחו השנייה וחוש... שאין עושים מצוות חבילות חבילות, לא עושים ביחד. לכל אחד לפני עצמו צריך להיות. במפה שלו.
בעין מסלקים מן השולחן. של יסיחו. שלא יסיחו ומניחים השנייה לשולחן. קודם הקדושים כדי שיאמרו הקדיש על שתיהם. ואחר כך מחביאים הראשונה ובוללים אותה. ואחר בלי לטה פותחים השנייה כמו שפתח המלך עבר ביום שיש שלוש ספרי תורה. כגון ראש חודש טבת שחל בשבת וחי כעבדה. שבת הוא חייב. ודבר דומה לזה. אזי. אזי, אחר שנמלו בראשונה. מניחים את השנייה. השנייה בהן אומרים קדיש. הספרדים אומרים קדיש על כל ספר. זה לא עזר מנהג של אשכנזים פה. רק מגביה ראשונה וגוללים, וכאן הלכה הגמרא השנייה מניחים השלישית אצלה, שהיא לצורך מפטיר, ואין צריך להניח ראשונה, שמים רק שני ספרים, השני והשלישי. רק אומר חצי קדיש על שני ספרי תורה אלו, מגביה השנייה פושטים השלישית וקוראים לעולה מפטיר. להוציא, צבי, כ"ח. מוציאים שני ספרים כאחד. אפילו שלוש. מה שמוצאים מהארון לבד זה לא מספיק לקרוא לזה מצוות חבילות חבילות, לכן מותר. תוסיפים השנייה, היינו שמושרים הספר למישהו שם על הבימה להזיקו עד שיגיע זמן קריאת המפטיר. לא טוב הדבר שנוהגים באיזה מקומות למסרו נער קטן, אלא על כל פנים יש למסרו לבן דס. גם זהיר. אוכל הספר להתרחק קצת מן הצד, כדי שלא יחזיק הספר אחרי הקרובים. כי זה לא כבוד שעומדים עם הגב לספר. עכשיו פה נראה כאן יש לנו צד, ופה נראה כאן יש לנו הרבה דברים. יהוד 19. הקדיש שאומרים אחרי קריאת התורה. מי אומר את הקדיש? מניחים השנייה על השולחן קודם על הקדיש, כדי שיאמרו הקדיש על שתיהן. בעניין אמירת קדיש זה... בעניין אמירת קדיש זה כתב השגה בשם שוט. אגודת אזור. שם יש... אם יש אבל בבית הכנסת... בבית הכנסת. יאמרו האבל ולא... לא הקורא. וכן הורה עשתה את זה. כן הורה הגריק בשם החזון איש. הוא בא ברוחות רבינו, חלק גיבל. מי שיכול לומר קדיש יתום. מי שיוכל לומר קדיש יתום. זאת אומרת, לא בעל קורא שהוא... זאת אומרת, בעל קורא שיש לו הורים, לא אומר את זה, מעניין. כיוון שבאמת היא ככה, קדיש הזה נאמר על המתים בעולם. קדיש יכול לקראת סבבה. כן. פשוט שבט הלוי כתב שלא רש מקפידים לתת קדיש, זה דווקא ולא טוב מנקים. ושוט מהרם בריסק נחלק על זה, כך אני יודע. שקדיש זה דווקא הקורא קורא את זה, ולא שייך לאבדי. ביאר הרב שלום וזלמן, שקדיש זה נתקן, הוא מזכיר מה שאמרתי לכם, נתקן לי לא לשמות כל המתים שאין אומרים אחרים קדיש, ויתנו לאבד, יש לחשוב שיכוון על ביתו, ולא עליהם. אבל אם העולה בא לי רוצה, הוא כן רגיל להגיד את הקדיש. אומר הרב בך שהוא צריך לכוון גם על עצמו, על הקדיש, על הבדלות שלו, על המת שקרוב שלו, ועל כל המתים גם כן. יכוון גם על מתו וגם על שאר המתים. זה יקרא 20. 20. אם יש שלושה ספרים, מניחים את השלישי והשני. מפטיר, אין צריך... נניח הראשונה. בקדיש האחרון מספיק שני הספרים. מתן דבר שאין צריך להניח את הספר תורה הראשון, כתב... אחמד משה. אחמד משה, שכי...
מניחים ספר תורה על הבימה. מניחים ספר תורה על הבימה, כאילו רוצים לקרוא בו. רוצים לקרוא בו ולא קוראים בו. יש ביזיון בדבר. לכן לא קוראים את הראשון, כי בראשון כבר לא יקראו יותר. השני קראו, והשלישי עכשיו יקראו, אז זה בסדר. והלבוש, מי הראו? והלבוש, והפרימגון, ויראו שמאחר שכבר קראו בספר תורה הראשון, ברור הדבר שהקדיש עולה גם עליו, לכן אין צורך להניחו על הבימה. ועל כן, בזמן שמוציאים שני ספרי תורה, לא מפטיר, כגון ראש חודש, שבהנגה, או בכל מועד פסח, כתב עלי רבא, שאין צורך להביא את הספר התורה הראשון בשעת הקדיש, מאמינים רק על השני. שיטה שואלי גם על השני. נדמה לי שמנהג לא ככה. שמים את הספר התורה הראשון גם כן עם הקדיש. אז הוא אומר, אתם לא חייבים לעשות את זה. יוסף, 21. ואם נושא, נאי נושא בספר הספר. תורה יכול להקסיקי. לא בעצמו. בעצמו כתך בשבת. פשוט יגוד משה. אגבות משה. שזה שהוציא את הספר תורה הוא לא קורא, יותר טוב שהוא יחזיק את זה. שנשמע בסידור. מה בסידור היה בעץ? לשבת הלכות קביעת התורה דימי. מוצא הספר תורה. עוד שעדיף לנוקם ולא יחזיק את זה, זה שהוציא אותו, שיחזיק אותו, זה לא יפה לתת למישהו אחר, זה מה שכאילו קשה לו להחזיק את הספר תורה, זה מעריך קצת חוסר כבוד לספר תורה. ולא יסיכנו אחר. וכן כאשר אחד מחזיק ספר תורה בתחילת הקריאה, קריאה אביה, הביא אגב מיכאל מיכאל טוקוצ'ינסקי בלוח ארץ ישראל לשמחת תורה, והיה מהתוספתא לא לתת את זה למישהו אחר. כדי שלא ייראה שאליו כמסע ועם הנוס מותר. כמו כן, בהקפות של שמחת תורה, הרב חיים מברוס לא היה נותן בעצמו את ספר התורה לאחר, אלא היה ממתין עד שבאו ולקחו את זה מידו, כאילו הוא רוצה להיפטר מזה. כן, זה מובא בשבר חיים קניאבסקי, שנכון שמי שהחזיק ספר התורה יניח על הבימה ולא ייקח את זה קורא מידו. כאילו, קשה לו. עכשיו, להניח את ספר התורה, מה שדיברנו על הספסל, עד שיקראו בו, כתב בשו"ת איגרות משה, שאסור לעשות כן, מפני שיש בכלל זלזול בספר התורה. אם אין מי שיחזיק את ספר התורה, יש להשאירו בארון הקודש, כשהגיעו לאמירת קדיש, יביאו לבימה. כך הוא סובר. אמנם, בשו"ת מנחת יצחק פסק שמותר להניח ספר תורה לגבי ספסל עד שיקראו בו. בשו"ת דעת סופר מביא שבעת מדרשו של הכתב סופר ובשבת סופר כך נהגו. להניח את זה על הספסל עד שיקראו בו, אבל אני חושב שזה מה שאסור באופן מיוחד. בשמחת תורה, אם נותנים לילד קטן להחזיק את הספר תורה, אז הוא רואה ואנחנו אומרים, זה לא בסדר. אחרי בר מצווה מותר או לפני גם? כן, אחרי בר מצווה מותר. קודם לא? לא. מה אמרנו לבן דעת? אף אם איננו לכך, נותנים לתורה חביבה כדי גם אדם פשוט, נותנים לו גם להחזיק ספר התורה. כדי לקרב את העמון לתורה. טוב. גם לשבת, צריך לקרוא את 25, מה שלא יזהירו. 25? כן. תפור דעת. כדי שלא יחזיק הספר אחרי הקוראים בתורה. הוא אמר שלא... יזהיר את העולה לתורה. למה הוא מדבר על היושב אחורנית שהוא ייזהר, ולמה לא אומר לקורא שהוא ייזהר? ביר הגון רב... לא שום זמן מנוי הבא. אבא, ושתות השלו עצור התחילה, פרק ב', דבר הלכה עוד חב א', רשימות,
שהוא מפני ש... עומד, עומד במקום הנכון שלו. שעולה עומד במקום הראוי לו. ואילו הספר תורה אינו במקומו. כן, כתב בתשובה. אבל היא כתוב בתשובה והנהגות. אף בשעת קריאת ההפטרה. ואף בשעת קריאת ההפטרה, כתב העמק הברכה, הלכות כבוד ספר תורה, שמותר לעולה להזיר הכבה בספר, שהועיל והוא עוסק במצווה שהיא חובה הציבור, וצריך שיהיו פניו במזרח, הותר הדבר מפני כבוד הציבור. לפי זה הוסיף שבעת אמירת... שבעת אמירת יקום בורקו... בורקון, אבא רחמים באשרי שעד אין צורך לעמוד כשפניו כלפי מזרח. לכן אסור להזיר אחרות כלפי ספר התורה, אלא צריך שהוא לעמוד מן הצד. כן, עכשיו קוף ממכת, יוסף. קוף ממכת? שלא להפשיש שהציבור הטבעה. שלא להפריש שנהיה ציבור הטבע ובו סעיף אחד. אלא שנהיה ציבור רשע להפרישית הטבע וציבור כל זמן שכן בבית הכנסת פרש דורש רשי. זה היום לא נגוע, זה לא, לא מצוי. אומר, אם מביאים מספר תורה בית אחרי שמשתמרת, אז כמו בכותל, מביאים את זה מבחוץ, עובדים בחוץ ומתפללים, מביאים את זה מארון הקודש שבפנים, אז לא, לא, לא מחליפים את ה... להביא הספר תורה מבית אחר. שהיא משתמרת במקום ששם זה נשמר תור, כמו בכותל, שמביאים את הספר תורה מבפנים. עד שתור ציבור להתעכב שם. אין בפנים באורחות חיים. שדורק ציבור הוא להתקרב שם ויעד. להתעכב שם, לחכות. בפנים, בא. אז הוא אומר ככה, אם היו... אנחנו עושים כתר. את הכתר שמים... איך עושים? ראיתם? בשבת מוצאים ספר תורה, שמים עליו כתר. כשמחזירים לארון, מורידים את הכתר. זה לא מפריע, זה לוקח זמן קצר מאוד, זה עושים. אבל הם היו שמים מחוץ מהכתר עוד דברים יפים. זה לוקח זמן, זה אומר שאסור לעשות את זה בגלל שזה מפריע לציבור. זה לוקח זמן וזה מפריע לציבור. רק משהו קטן. אבל זה לא מה ש... בכתר שלנו לא עושים ככה. צריך? כן, תפשיט התיבה. אין הציבור? בכל מקום... תיבה פירושו ארון הקודש. תיבה אמורה כאן שולחן שספר תורה מונח עליו. איפה עליו? יש לנו בורה. להפשיט תיבה. להפשיט הטבע בכל מקום, טבע פירושו ארון הקודש. טבע והעמידה כאן. שולחן שספר תורה מונח עליו. שקונים בו. שהיא משתמרת בו. שהיא משתמרת בו. פרושים בגדים נעים. בגדים נעים, סביב, עד, טבע, לכבוד, התורה. שיוצאים משם. ושיוצאים משם ונעים. ספר תורה. ותורה בלי לגנור בבית שמשתמר בו. משתמר בו לא להפשיט השליח ציבור, עד טבע, בגדים. לפני הציבור. שתורך ציבור להתעכב עם ספר תורה. שם ספר תורה עד שיפשיט את הטבע. את הטבע אין. אלא מוליך הספר תורה ומצווה תורה. אין יוצאים אחר כמו שכתוב. אין לנו את הדבר הזה. סימן קומנט וחוסר לבית הכנסת ומפשיט על הטבע. כל זה מפירוש גרשם. זה לא נגיע לנו. טוב, אנחנו... אני אביא רק את הספרים.